הן מטפלות וסועדות את הקשישים, הנכים והילדים המוגבלים של החברה הישראלית. הן מגיעות מהפיליפינים, מהודו, מנפל, ממזרח אירופה ומארצות נוספות. אלו הן עובדות הסיעוד, מאגרות עבודה. ביום שני 28 במרץ, תעלה לקריאה שנייה ושלישית הצעת חוק ממשלתית, אשר תגביל את חופש העיסוק שלהן, ותאם להפוך את עבודתן כאן לעבדות. המאבק היום שלשמו התכנסנו הוא נגד תיקון חוק הכניסה לישראל שהממשלה מנסה להעביר ושר הפנים אלי ישי. שני תיקונים מאוד מאוד משמעותיים שמבקשים לפגוע במאגרות עבודה בסיעוד, ואני בכוונה אומרת מאגרות עבודה כי 90% ממאגרות עבודה בישראל שעובדות בענף הסיעוד, שסועדות את הזקנים ואת הקשישים ואת המונשמים וחולי האלצהיימר, הם נשים. This is a democratic country. Why Eli Ishay support that law like this? She's never thinking for the meta pellet, she's not thinking for everybody, she's thinking for herself. אז מה החוק החדש מאפשר לשר הפנים לעשות? הוא מאפשר לו לגבול את העובדת למספר מעסיקים מוגבל, לכבול את העובדת לאזור גיאוגרפי מסוים בארץ, ולבסוף לכבול אותה לתת ענף בתחום הסיעוד. כמובן שכל מעבר על אחד מהחוקים יגרור אחריו אוטומטית את שינוי מעמד העובדת לבלתי חוקי, ובעקבות זאת תגורש מהארץ. כי לא שילמו לו שכר, כי אנסו אותה, כי הטרידו אותה מינית, כי הלינו אותה במרפסת. כל אחת ואחת מהסיבות האלה תהפוך עם הצעת החוק הזאת תעבור לעילה לעצור ולגרש מיד. ממשלת ישראל היא היצרנית מספר אחת של שבחים. היא מייצרת שוהים בלתי חוקיים, והצעת החוק הזו היא שמן בצירים של הדלת המסתובבת. זה מה שהיא תעשה. מי שמרוויחים פה ומרוויחים פה בענק הם חברות התיווך שגוזרות קופון על כל עובדת כזאת שמגורשת, על כל עובדת חדשה שנכנסת לישראל ומשלמת אלפי דולרים דמי תיווך. They are paying lot of money to come to Israel. All the manpower, they are doing lot of black money. They save lot of black money. But I have to say the government again, we are poor people, we are doing honest job. בשנת 2006, פסיקה של בגץ אסרה על קבילה של עובדים זרים למעסיקים, וקראה לתופעה עבדות בגרסה מודרנית. ההסדר הנוכחי מגדיל לעשות, וקובע לעובדים בנוסף גם אזור עבודה מוגבל. הקבילה היא רעה, הן למעביד והן לעובד. היא כבר נפסלה על ידי בית המשפט העליון לפני 5 שנים, ולמרות זאת, הממשלה עכשיו מנצלת את הרוב האוטומטי שיש לה בכנסת כדי להחזיר את החוק הזה. יום לפני הניסיון להעביר את החוק בקריאה שנייה ושלישית בכנסת, שוחחנו עם שמואל חן, דובר הוועדה שדנה בהצעת החוק. מה הסיבה שהוחלט לשנות את החוק הקיים באופן שיטיל מגבלות נוספות על מאגרי העבודה? עובדי סיעוד שהגיעו לתפקיד מסוים, נאמר באזור גיאוגרפי שהוא פריפריה, כן, כמו סדרות לדוגמה, כן, או נתיבות, וגילו שיש חיים נחמדים וטובים בתל אביב, אז עזבו לחברת תל אביב ושום דבר לא יגביל אותם. כן, אבל עובד ישראלי שגר בפריפריה כן יכול להגיע לתל אביב וליהנות מהחיים הטובים, ולא מוטלות עליו מגבלות. עובדתית, יש בעיות לאנשי הפריפריה למצוא עובדים זרים בתחום הסיעוד שיסדו אותם. הבעיה השנייה שנוצרה, בתואנות יחסית פשוטות, עובדים זרים עזבו מעביד אחד ועברו למעסיק אחר. האם הועלו בוועדה פתרונות אחרים שלא על גב עובד, כמו תמריצים כספיים לעבודה בדרום? לא, למיטב ידיעתי לא בחנו מנגנונים כאלה. היום הוא לנסות להבטיח גם זכויות של אנשים מוגבלים. מדינת ישראל מרשה לעצמה לטעון שההגנה על זכויות הזקנים ובעלי המוגבלויות הנזקקים לטיפול סיעודי, ההגנה עליהם מחייבת פגיעה בזכויות המטפלים שבהם, וזהו שקר גס. משרד האוצר מנסה לשסות אוכלוסיות מוחלשות אלה באלה במקום להקצות תקציבים, ואנחנו לא ניתן להם. נוצר המצב של אין ברירה, ואנחנו אלה שצריכים לצעוק כוח לעובדים, כוח לעובדות. סיפור ההתארגנות מעניין בפני עצמו. זאת הפעם הראשונה שמאגרות ומאגרי עבודה בישראל מתארגנים כדי לשמור על זכויותיהם. ארגון כוח לעובדים הוא הראשון שתמך בהם.
מאחר ומדובר בעשרות אלפי עובדים בכל רחבי הארץ, הסיפור הוא קצת שונה. המטרה היא לתת מענה לצרכים המיידיים של העובדים, אבל לא בדרך של עזרה מבחוץ, אלא בדרך של העצמה. זאת אומרת, לעזור להם להכיר את החוקים ולייצג את עצמם. וכל מהלך המאבק בחוק הוא דוגמה מצוינת, משום שהעובדים נוכחים בדיוני ועדת הפנים למשל, לא רק כמי שמספרים סיפורים כואבים ואישיים, אלא כמי שמייצגים אינטרס של עובדים ומציגים דעה מגובשת ומלומדת שמבוססת על החוק. העובדות הזרות ישמעו מחר את החלטתם של נבחרי הציבור. אך נראה שגם אם החוק יעבור, הערב הם בהחלט הראו לכל שאר העובדים בישראל איך נראית מחאה והתארגנות אמיתיים. אם למדוד לפי התקווה בעיניהן ועוצמה צעקתן, החוק הזה אולי לא יהיה המילה האחרונה.